אחת הכלבות הכי נוחות שאני יצא לי להכיר פה. היא אוהבת ליטופים, היא אוהבת כלבים אחרים, חתולים. כשהיא רצה, האוזניים שלה מקפצות ככה בצורה ממש חמודה, זה ממיס אותי כל פעם שאני יוצאת איתה. לארה יש רסיסים של כדור במוח ובעמוד השדרה, מה שגורם לה מדי פעם לאביטות. כדי לטפל באביטות של לארה, היא מקבלת כדורים פעמיים ביום, וזה מוריד את תדירות ההתקפים. כשלארה יש אביטות, אז נותנים לה ווליום, ואז פשוט מחבקים אותה, היא נרגעת לבד, אנחנו עוטפים אותה מאוד, כדי שכשהיא יוצאת מההתקף היא תרגיש בנוח, ואחר כך היא מאוד רגועה, היא חוזרת להתנהלות רגילה לגמרי, אין שום השלכה לאביטות. היא כלבה רגילה לחלוטין, והיא רק רוצה בית חם.